בוקר גוד. לא שימטל, זה אחד הדברים היותר כיפים. אתם יודעים לא? הוא דוחף אתכם לקצה של הקצה. כל פעם עושה סלטה שונה. אשדודים לא יודעים לחנות, אה? אה? אתה מכיר, ראית את הקולקציה? אחי, אתה לא יודע את זה. הבאתי בגדי ים שאתה לא מכיר אפילו. תשמע, ליאור אומר זה בגד ים השנה. כן, בגד ים יפה. וואלה, בגד ים יפה, אחוש. יש את זה. זה אני חושב שהוא הכי יפה. האמת שהוא גם יפה, זה טעם בלוני שלא בטי כזה. וזה גם יש לו קטע, אה? זה אחד היפים. כלכל. אחד היפים. נראה לי עכשיו חלחל, אחי, בלי חולצה. כן. אחד ואז עוד אחד ואז עוד אחד ועוד שתיים. אני עושה שורה על כל ועושה שורה על אחת, מול לשמיים. די לקפוץ מהמדח, לא? וואלה, מסוכן, אחי. וואי, תראה את הלפט. באמא שלי תראה את הלפט. צלם את הנפילה. צלם את הנפילה. תגיד לו שתאר. כזה קול. הנה, תאמן. גידו, כפיים סוערות. למה ירדת לי את הגל האחרון? למה ירדת את הגל האחרון? אני רוצה להבין. מה הקטע שלך? אתה רוצה להרים מכות? אתה רוצה להרים מכות? אתה רוצה להרים מכות? הלו, יש לי פוצ'יבולי באוטו. די! שקלק, קפה שחור חזק, עם הנצח שחור במשחק. תסווגה, לא נוותר, רק נרים את הראש למעלה. תן לי, הנה אלדינה כעולה! פה זה הבריכה? תביא שנייה רגע. למה אין שעבה? תביא שעבה, הנה, אצלו יש. נמל קש. תגיד, אתה מפחד מהפחד? די, אנחנו כבר צריכים להיכנס למים. תקשיבו רגע מה נעשה. אותך אני צריך. אנחנו נתחיל עם ה-T3. יאללה, גיימפלן. סבבה, אנחנו נתחיל T3. כל פעם אחד לוקח, כל פעם אתם לוקחים גל אחר בסט. בסדר? תעשו כאילו... כמה אנחנו? שלושה? אתם שלושה, כל אחד לוקח גל אחר בסט. אין בעיה, נשתנה כאילו לפי הסטים. אני עוד מעט יבוא לשם דבר. ראשון, שני, שלישי, שני, שלישי. מרשקות טוב. Everybody move! זה לא?
מה איך היה ילד, דודס? וואו אחי, זה כיף. זהו, חצי קה. זה כיף להיות לבד.